בוא לאכול איתנו נעל עקב. אומייגאד. אומייגאד. אני לא מאמינה שאני הולכת לאכול נעל עקב ופופקורן. וואו. שתת ביסקט. כן. וואו. תביא לי. זה מזל. אומייגאד. יצא לך חמוס? ממש טוב. תביא לי אמא. אוי, זה הרעלה. הרעלת מתוק. וואי, וואי, וואי. דובי. וואי, ניתן. וואו. נדיר. וואו. אמא, יש לי הרעלה, רגע. יש לך מים, תביא את הפעם. טוב, עכשיו יש פופקורן. אפשר כפית גם? אתה יודע? כמות הפופקורן של השרבה. וואו. והכל אחי. הכל, חזק חזקות. לא יודעת. לא משהו. לא משהו. לא, העוגה כזאת היא דחוסה. כן. לא, הפופקורן לא טרי. איפה הפופקורן? היה לך פופקורן? וואי, לא יודעת. מה? לא, הנעל עקב הייתה יותר טעימה. כאילו עוגה כזאת בפנים, אבל וואי, זה לא משהו בכלל. זה יותר יפה מטעים. אבל וואו, יפה פה ברמות, אני אראה לכם את המסעדה.